כרגע יש כאן 12 דגים מפלצתיים, ואין לי מושג מה הם, וזה בגלל שחברה שלי, הלן, שמה אותם כאן. אתם מבינים, לפני בערך חודשיים עשינו סרטון שבו נתתי להלן את כרטיס האשראי שלי. והמשימה שלה הייתה למצוא את הדג הכי נדיר שאפשר, ובסוף היא הוציאה $3,000. אבל בסוף היא באמת קנתה כמה דגים ממש נדירים, כולל ספמנון זנב אדום פלטינום. ואתם כל כך אהבתם את הסרטון הזה, שרציתם חלק שני. ובכן, זה בדיוק מה שאנחנו עושים. אבל הפעם, במקום דגים נדירים, נתתי להלן שבוע שלם לחפש בכל פלורידה את הדג הכי גדול שאפשר, כדי להביא אותו חזרה ולשים אותו בבריכת המסתורין. בסך הכל היא הצליחה למצוא 12 דגים ענקיים. והיום, זה היום שבו סוף סוף נגלה מה הם. אבל הדרך היחידה לעשות את זה היא להיכנס לשם ולתפוס אותם. וכמו שאמרתי חבר'ה, היא לא ספרה לי כלום. אני אפילו לא יודע כמה כל זה עלה. זה היה משהו כמו 6,000. אמרת $6,000? כן, חשבתי שזה משהו כזה בלי הגבלת תקציב. אלוהים מדהים, כלומר כן, אבל זה כפול ממה שהוצאת בסרטון הקודם. זה אולי יהיה סרטון הקניות האחרון שלנו. מסיבות מסוימות. זה בשביל חג המולד. לפני שנתחיל לתפוס את הדגים האלה, אפשר לפחות לקבל רמז למה שיש פה. אחד מהם הוא בהחלט הדג הכי גדול שלך עד עכשיו, בטוח, בקלות. באמת? מה? את אומרת לי שיהיה הכי גדול שהיה לי עד עכשיו. 100%. אוקיי, אני לא מאמין לך. באמת, אני אלך להראות לך עכשיו את הספמנון הענק שלי. יש לי ספמנון כליים ענק, כמה שפמנוני זנב אדום גדולים, ואנחנו נמדוד אותו ואני אשפוט אם יש לך דג שהולך להיות הכי גדול שהיה לי עד עכשיו. אם כן, זה באמת יהיה מטורף. אלוהים אדירים. אז זו הבריכה של הדגים הטורפים שלי, וכאן נמצאים כל הדגים המפלצתיים שלי, והדג הכי גדול שלי נמצא פה. אנחנו הולכים להיכנס לשם עכשיו, אנחנו נתפוס ונוציא אותו, ואז נמדוד אותו כדי לראות עד כמה הוא באמת גדול. אני רואה אותו, הוא ממש שם. זה ספמנון הכליים הענק הזה. הדבר הזה הוא מפלצת. אין מצב שיש לך דג יותר גדול מזה. טוב, הוא ממש כאן בפינה. בוא הנה חבר, תראה את הדבר הזה. זו מפלצת. הנה הוא, ממש שם. הנה הוא, קדימה. אוי, לא. נו, תרגע, אלוהים, הוא משתגע. זה הרבה יותר קשה ממה שציפיתי. אוי, הוא בתוך הצינור עכשיו. מה אני עושה? אלוהים, קדימה חבר, תיכנס לרשת. הנה הוא. הנה הוא, תפסתי אותו. אוי, הצילו. תפסיק, תרגע חבר, תרגע. טוב, אנחנו צריכים למדוד אותו. בוא נוציא אותו. אתה בסדר? אני בסדר. טוב, שמנו אותו עכשיו באמבטיה. הוא לא ישר לגמרי, אבל זה יעבוד. טוב, הנה, אנחנו הולכים עד סוף הזנב. תראו את זה, מה זה? 28 אינץ! וואו, זה דג גדול. עכשיו, אל תבינו אותי לא נכון, בהחלט יש דגים שגדולים מ-28 אינץ. אבל למצוא אחד כזה ולתפוס אותו, זה מאוד קשה. אני מניח שהדרך היחידה לגלות היא להיכנס לשם ולתפוס אותו. טוב חבר, בוא נחזיר אותך לבריכה, אני ממש מצטער. זה היה בשביל המדע. הנה, הגיע הזמן להיכנס לבריכת המסתורין, להתחיל לתפוס דגים ולראות אם נצליח למצוא את כל 12 המפלצות. הנה אנחנו מתחילים! מה זה שם? תראי, יש שם דג! זה אחד מדגי המפלצת הלן? כבר תפסתי אחד! זה אוסקר גדול. טוב, זה אוסקר ממש מגניב. הוא קצת נראה כמו ברוס. פשוט גנבת את ברוס וזרקת אותו לבריכת המסתורין? אולי. זה ממש מגניב חבר'ה. אז בעצם כבר תפסנו אחד מ-12 הדגים המפלצתיים של הלן. זה הדג הכי קטן, למרות שהם לא כולם כל כך קטנים. אוקיי, אנחנו מתחילים בקטן, אבל זה עדיין אמיתי. מה זה לעזאזל? אלוהים, זה נשל של נחש? איכס. אוי, זה מגעיל. הדג הראשון באמבטיה. מתחילים חזק עם אוסקר יפה. אבל הרגע, אלוהים אדירים. הלן, יש נחש שמטפס החוצה מהבריכה עכשיו. את רואה את זה? זה נחש, זה לא טוב. כן, זה מסביר את אור הנחש. מה עושים, לתפוס אותו? הוא מנסה לברוח עכשיו. אם אתם זוכרים, לפני כמה חודשים עשינו סרטון שבו הוצאנו את כל הנחשים מהבריכות שלי, ונראה שעדיין יש עוד. הרגע מצאנו אור נחש גדול, וגם ראינו נחש ענק בבריכה. אז יצטרך להוציא אותו לפני שאני נכנס לשם. אני לא נכנס לשם. מה לעשות? לתפוס אותו? בבקשה, אל תנשוך אותי, תחזור. לא, אל תברח. אלוהים, אוקיי, הוא בא אליי. אלוהים! ישו אלוהים, יש עוד, יש פה משפחה של נחשים. הלן, תסתכלי שם, יש עוד אחד. אוקיי, ההוא בבריכה, אנחנו אמורים להיות מסוגלים לתפוס אותו. רציתי להגיד, אנחנו אמורים להיות מסוגלים לתפוס אותו, הוא פשוט נעלם. טוב, נראה שיש לנו עוד מכת נחשים, יש עוד אחד. אלוהים אדירים, אוקיי. עכשיו, כמה שרציתי להיכנס לבריכה כדי להתחיל לתפוס את הדגים המפלצתיים, ידעתי שאני חייב להוציא את כל הנחשים לפני שאני נכנס לבריכה. כאן, הלן, קדימה, תפסתי אותו? כן, תפסתי אותו. הוא החליק החוצה. קדימה, תיכנס לרשת. אלוהים. אני חושב שתפסתי אותו. תפסתי נחש. טוב, אני לא יודע אם הוא ארסי או לא, הוא קצת נראה כמו נחש מים, אז נראה לי שאנחנו בסדר. אנחנו בהחלט הולכים להרחיק את הבחור הזה ולשים אותו במקום אחר, בהחלט. יש... אלוהים אדירים. איך הוא יצא מהרשת? יש חור, תפסתי אותו שוב. טוב, בבקשה, אל תצא דרך החור. אתה יודע מה? בוא נביא אותו לתעלה בהמשך הרחוב ונשים אותו שם, נקווה שהוא לא יחזור. טוב חבר, ברוך הבא לבית החדש שלך. בבקשה, אל תחזור אף פעם, טוב? למרות שהצלחנו להוציא נחש אחד, עדיין היו שם עוד. אבל הבעיה היחידה היא שאני לא יודע לאן הם הלכו. אני יודע שהיו עוד, אבל אני לא רואה. הנה, ממש מתחתנו. כן, הנה הוא.
אוקיי, אני פשוט הולך להפתיע אותו. מוכן? 3, 2, 1. בבקשה אלוהים, תפסתי אותו! לא, איבדתי אותו. זה לקח כמה ניסיונות, אבל תפסתי אותו! הלן, זה אחד גדול, אלוהים אדירים. אני חושב שזה עוד נחש מים, אבל זה הרבה יותר גדול, זה כל כך מפחיד. טוב, אנחנו פשוט נזרוק אותו לצידנית הזאת, תיכנס לשם. אלוהים, טוב, שיניים כבר בפנים. אני חושב שיש עוד, אני לא בטוח. הנה אחד ממש שם, אלוהים, כמעט תפסתי אותו. הנחש הזה כתום, אלן, זה נחש כתום, מה זה, לעזאזל? אין לי מושג, נחשים. אני לא יודע אם הוא ארסי או לא, אבל אנחנו צריכים להוציא אותו מפה. טוב, אני לא חושב שהוא ארסי, אין לו ראש משולש. נראה לי שאני פשוט צריך לתפוס אותו. בבקשה, אל תנשוך אותי, בבקשה. אלוהים אדירים. זה ענק, הלן, זה ענק. אלוהים אדירים, הנחשים האלה כנראה אוכלים את כל הדגים שלנו פה, ואנחנו לא רוצים את זה. יאללה, תעוף מפה, תראו את זה, חבר'ה. אני עכשיו לוכד נחשים, בחיי. הוא ידידותי, הוא לא מנסה למשוך אותי. זה טוב, ואתה רוצה להיכנס לצידנית. עשינו את זה 3 נחשים פחות. מה קורה פה עכשיו? יש לנו עוד מכת נחשים. טוב, אני לא רואה עוד כרגע. אני חושב שאנחנו פשוט צריכים להיכנס לשם ולהתחיל לדוג עם הרשת. אנחנו צריכים להוציא את הדגים האלה. הנה זה בא. אני רואה דג ענק, תראה, הנה הוא מגיע. אלוהים אדירים. מה זה, הלן? זה נראה כמו כריש גדול? איך הצלחת להשיג כריש כל כך גדול? זה מה שזה? הוא נעלם. זה הולך להיות מאוד קשה. המים גם כל כך כהים. הלן, תפסתי דג, תהי את זה. זה דג סכין ליצן קטן, בניסיון הראשון שלי עם הרשת, חבר'ה. הבריכה המסתורית הזאת, חוץ מ-12 המפלצות, מלאה בדגים. באמת יכול להיות פה כל דבר, והדג השני עד עכשיו הוא דג סכין ליצן קטן. טוב, הנה אתה, קטנצ'יק, תסתכל מאחור. הרגע ראיתי משהו גדול, אני פשוט אקח רשת. אלוהים, אתה צוחק עליי? עוד דג סכין ליצן. אלוהים, מה זה? אוסקר, תחזור. תפסתי אותו, הכל בסדר. אוסקר שני, שמת את זה שם? כן. זה אוסקר שני, זה ממש יפה. אני חושב שזה נקרא משהו כמו אוסקר צ'ילי סופרד. טוב, הנה אתה חבר, עם החבר שלך חוזרים פנימה. זה כל כך מפחיד. אני הולך פה, על קצות האצבעות, אני לא רוצה לדרוך על הדג הגדול הזה. אוי, הרגשתי משהו גדול. אלוהים, תפסתי דמפי! תראו, תפסתי את דמפי, הצב הקטן. זה כל כך חמוד, מה שלומך בחור גדול? הוא מסתדר פה ממש טוב חבר'ה, דמפי הצב הקטן. לא ראינו אותך הרבה זמן חבר, זה כל כך מגניב. אוי, משהו גדול ממש כאן. אוי, זה פאקו קטן, שמת אותו שם? לא. אני מניח שזה היה פשוט אחד מהפאקו שגל כאן, שכחתי שיש פה פאקו. תראו חבר'ה, זה מה שכל כך כיף לבריכת המסתורין. שכחתי שהוא בכלל היה פה. טוב, הנה אתה בחור גדול. אני פשוט יודע שיש שם משהו גדול. מה לעזאזל? מה זה? וואו, תראו, תפסתי 2 דגים ממש יפים. תראו את זה, יש פה שפמנון, אפת נמרה צעיר, זה כל כך מגניב. ואז יש לנו את הבחור הזה, פליקו רויאל קטן אני חושב שתפסנו אותו מביוב, הוא מסתדר ממש טוב, 2 דגים יפים. אבל ראיתם את זה? משהו פשוט קפץ מהמים. לא הצלחתי לראות טוב מה זה היה, אין לי מושג מה זה היה. זה היה אחת המפלצות? זה חייב להיות. זה שפמנון אפת נמרי יפהפה, אז בוא נשים אותו בצידנית. נתראה. אלוהים אדירים. אוי, הייתי צריך לנעול נעליים עכשיו, דרכתי על משהו שהיה פשוט ענק. אלוהים, מה זה היה? אוי, תפסתי דג! באמת, בכל פעם שאנחנו מעבירים את הרשת אנחנו תופסים משהו. הבריכה הזאת מלאה. מה זה לעזאזל? זה סברום? אני גם לא זוכר ששמתי פה סברום. זה כל כך מגניב, אנחנו בהחלט נצטרך לרוקן את הבריכה הזאת, חבר'ה. אנחנו כבר זמן דגים פה עם הרשת, ועדיין לא תפסנו אף אחת מ9 המפלצות שאמורות להיות כאן. אז זה הולך להיות הרבה יותר קשה ממה שציפיתי, אבל אנחנו נמשיך לנסות עם הרשת. הרגשתי משהו, אלוהים, תראו את זה! אלוהים אדירים, דג סכין ליצן, לבקן ודג ג'ק דימפסי. הבריכה הזאת פשוט מלאה, זה כל כך כיף. הג'ק דימפסי הזה יפהפה. טוב, הנה שניהם יוצאים לדרך, מתראה חבר'ה. הנה זה, יש פה משהו, הרגשתי משהו, מה זה? זה שפמנון שמש. זה ההוא שיש לו עין אחת, אני זוכר שתפסתי אותו. יאללה, קטן, טוב, טקטיקה חדשה. אני הולך להרגיש עם הרגליים שלי, וכשאני מרגיש משהו, אני פשוט אתפוס אותו עם הרשת, בסדר? אני חושב שתפסתי אותו. אלוהים, תפסתי שניים! לא, הרגע איבדתי אחד, אתה צוחק עליי? אפילו לא הצלחתי לראות מה זה היה. אבל תראה את זה, תפסתי שפמנון ריפסו ענק, זה כל כך מגניב. איפה מצאת את הדבר הזה? ריפסו זה אחד הדגים האהובים עליי בכל הזמנים. תראה את הקוצים לאורך כל הגוף שלהם. אבל זה ממש מגניב! המפלצת השלישית שלנו להיום. הנה אתה, חבר. תפסתי משהו. מה זה היה? מה זה? אלוהים, זה היה... יש פה שניים. אלוהים, זה פשוט דקר אותי. זה זז. לעזאזל. לא! אבל עדיין תפסתי אותו. אלוהים! זה קרה חור ברשת. הדגים האלה היו ענקיים. יש עוד אחד, יש משהו ממש כאן. אני יכול לתפוס אותו? תפסתי אותו. הלן, מה? זה כריש פנגסיס? הרבה יותר נדיר. זה כריש פרון? אין מצב, הלן. רציתי אחד כזה כבר הרבה זמן. זה מה שזה? 10. אלוהים אדירים, כריש פרון. אלנים הרבה יותר גדולים מקרישי אירידסנט. תראי איזה מגניב זה. אלה כל כך נדירים. זה ללא ספק הדג האהוב עליי עד עכשיו. טוב, הנה אתה, קטן.
זה כבר 4 דגים מפלצתיים שתפסנו, אבל הרגע איבדנו 2 ענקיים. זה היה ההוא שדברת עליו? הכי גדול? לא. מה? עכשיו, כשאני יודע שהדג הכי גדול כאן היה פי 2 מגודלו של הדג שתפסתי הרגע, לא הייתה לי ברירה אלא לחזור לשם ולנסות לתפוס אותו. יש שם דג. תפסתי אותו. זה אחד ענק, זה רויאל ענק. אני חושב שאני זוכר שתפסתי גם את הבחור הזה. הוא מסתדר פה ממש טוב, זה מה שאנחנו אוהבים לראות. הנה, וואו. נו, קדימה. מה זה? תראה, הוא אפילו לא בתוך המשת. תראה את זה, זה תינוק, ספמנון אילוויני, איזה חמוד, אני אוהב את החבר'ה האלה. יש לנו פה עוד הרבה דגים, תראה את זה. טוב, אז יש לנו את הספמנון אילוויני הקטן הזה, ויש לנו גם איזה סוג של ציקליד פה למטה, תראה את הציקליד האפריקאי הקטן הזה. נשים אותם בציידנית. היה שם עוד משהו. כן, תראה את זה, אוסקר קטן, לא כל כך יפה, אבל זה אוסקר. נו כבר. אני חושב שתפסתי משהו. עוד פאקו, תראו את זה, זה כבר הפאקו השני שלנו מפה. אני לא זוכר ששמתי אף אחד מהם פה, אבל נראה שהם גדלים. טוב, חבר'ה. אז כבר הוצאנו 4 דגים מפלצתיים, זה משאיר לנו עוד 8 פה. אני לא יודע למה לצפות עכשיו, כי היה לנו את הדג המפלצתי הזה ברשת, והלן אומרת שזה אפילו לא היה הגדול שהיא דיברה עליו. אז יש ממש מפלצת בתוך הבריכה הזאת, אבל אנחנו חייבים להיכנס לשם שוב, לנסות לתפוס אותו. הנה אנחנו מתחילים, רשת גדולה. משהו, אלוהים, אני לא נוטה לזה לברוח, זה הגדול שהיה לי קודם. אוקיי, תצא מפה. כן, אלוהים. הדבר הזה פשוט ענק. הלן, זה בין כליים של ספמנון אף את חפירן אמרי. תרגע, חבר, תראה את הגודל של השפנון הזה. נראה לי שזה הכי גדול שתפסתי עד עכשיו. אתה אומר לי שיש פה משהו שגדול מזה? אז זה כאן, חבר'ה, זה שיפמנון ממש מגניב. הם היבריד של שיפמנון טיגריס עם זנב אדום. זה מטורף. הלן, איפה מצא את הדבר הזה? איך הכנסת את זה לבריכה? טוב, אז זה החמישי שלנו מפה. עד עכשיו נשארו לנו עוד 7. וזה פשוט חיה אמיתית, חבר'ה. אם זה לא הכי גדול שיש שם, אין לי מושג למה לצפות. בואו נשים אותו בגיגית ונמשיך. אלוהים, משהו פגע בי עכשיו. אבל יש לי הרבה דגים ברשת הזאת. תראו את זה, עוד צבום, צלופח אש ודג סכין ליצן, 3 ברשת אחת, זה מטורף. תראו את צלופח האש הזה, אלוהים, תראו את הצבעים. והשלישי שתפסנו הוא עוד דג סכין ליצן מלכותי. הבחור הזה ענק. תראו, אלוהים, תסתכלו שם, יש נחש, זה עוד נחש, זה עוד אחד מהכתומים, אלוהים. זה תינוק קטן. תיכנס לרשת, בבקשה. הוא תינוק, אבל הוא עדיין נחש. בבקשה, פשוט תיכנס לרשת. נו, כדאי לי פשוט לתפוס אותו? כן, הוא רק תינוק קטן. אלוהים אדירים. אלוהים, בבקשה אל תנשוך אותי, שחרר. תפסתי עוד נחש. מה זה? זה כבר הרביעי שלנו פה? אני לא יודע מאיזה סוג הכתומים האלה. אל תנשוך אותי. אם אתם יודעים, תגידו לי בתגובות. תראו את זה. הוא הרבה יותר בהיר מהשני. אין לי מושג. אני מרגיש משהו. לא, זה ברח. מה זה היה לעזאזל? מה זה? תראו כמה הדג הזה קטן. זה אחד מהקורידורסים הקטנים ששמנו כאן. נו, מה זה? זה קוי קטן. יש לנו מגוון כל כך גדול בבריכה הזאת, זה מה שאני אוהב בה. אני כל כך מתרגשת שתראה את הגדול. אני נשבעת שאתה הולך להשתגע. אני יודע שכן. כל הדגים המפלצתיים התבררו כקשים מאוד לתפיסה. והדברים הפכו לקשים יותר כשאחד מהדגים המפלצתיים קרא חור ענק ברשת שלי. אלוהים, הרשת שלי נהרסה. זה היה הדג הגדול, אני חושב. לא חשבתי שהוא יהיה כל כך חזק. שמת כאן נגיד כריש שווי? תראי את זה. אבל למזלי הייתה לי אפשרות נוספת. רשת גדולה יותר אומרת, דג גדול יותר. עכשיו אני רציני, זה פשוט פגע לי ברגל. אלוהים, תפסתי את זה. זה כריש פנגסיוס ענק, תראי את הדבר הזה. אלוהים, הלן, מאיפה השגת את הדגים האלה? בואי נשים אותם במקול. תראו את כריש הפנגסיוס, הלבקן היפה הזה. צדקתי, באמת שמתי כאן כריש. זאת המפלצת השישית שתפסנו עד עכשיו, נשארו לנו עוד 6 בבריכה. אנחנו בחצי הדרך. אני אגיד את זה. 2 מהם עלו $2,000 כל אחד. את רצינית? נו באמת, איפה הדגים האלה? הנה, תפסתי דג. אני חושב שכן. כן, תפסתי. זה עוד כריש פנגסיוס? אין מצב, אלן, אין מצב. השגת כריש קצר גוף. בחיים לא ראיתי כריש פנגסיוס קצר גוף. אלה כל כך נדירים. איך עשית את זה? איפה מצאת את הדג הזה? אז זה כריש קצר גוף. כלומר שהגוף שלהם קצר, וכן, הם די נדירים. אז העובדה שהלן מצא אחד כזה זה פשוט מטורף. תראו איזה מגניב זה, תסתכלו על זה. זה כל כך חמוד. אז אתם יכולים לראות את הבחור הזה, הגוף שלו הרבה יותר עגלגל ומלא, ככה הם אמורים להיראות בדרך כלל, אז זה ממש מגניב. ונראה שאחרי שעברנו לרשת החדשה, העניינים התחילו להשתפר. אתה יודע מה? אני יודע איפה דג יכול להתחבא. זה כמו בלוק בטון ממש גדול, וכל הדגים בדרך כלל מתחבאים בחור הקטן. כן אלוהים, אני מרגיש אחד, באמת, ידעתי את זה. אני הולך להרים את כל הדבר הזה. אלוהים, יש שם מלא דגים בפנים. תיכנסו לרשת. אני חושב שתפסתי אותו. כן, זה עבד. זה ירוויני? זה ירוויני ענק? זה הכי גדול שראיתי אי פעם. לא. אלוהים אדירים.
את צוחקת עליי? תפסתי אותו שוב. כן, איבדנו אותו, אבל תפסנו אותו שוב. הנה, שיפמנון עזביני הענק שלנו. יש לנו עוד כמה דגים שם בפנים, בואו נלך לראות מה הם. החבר'ה האלה בדיוק כמו הריפסו, יש להם קוצים חדים מאוד, ואתם צריכים להיזהר. תקשיב איך הוא מדבר. זה מטורף. טוב, עדיין לא הבחור הגדול, אה? לא. נראה שזה אומר שאנחנו צריכים לחזור פנימה ולהמשיך לנסות. יאללה, איפה הדג המפלצתי הזה? אלוהים, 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 זה זה? אלוהים, מה זה? זה הצג הענק משויש, תעצור. אלוהים, הוא קפץ החוצה, תראה את זה, הוא קפץ החוצה מהרשת. זה היה הצהרה משויס, אחד ענק? אולי, אבל לא מפלצת. זו לא המפלצת, אלוהים. זה בפער הכי גדולה שראיתי אי פעם, אז אנחנו חייבים לתפוס אותה. זה נהיה ממש קשה, אז אולי נצטרך לרוקן את הבריכה, נראה. הנה זה. תפסנו דג. תראו את זה, זה כמו שטן אדום קטן, זה די מגניב. תפסנו עוד דג. מה זה? זה עוד סבלום? וואו, זה לא נראה כמו סבלום, חבר'ה. תפסנו דג מסתורי בתוך הבריכה המסתורית. אין לי מושג מה זה, אם אתם יודעים תגידו לי, אבל זה ממש מגניב, אתם יודעים מה? אנחנו צריכים לשים את זה בקווריום של אמא שלי, היא תאהב את זה. אין לי מושג מה זה, אבל זה נראה ממש מגניב. הנה, הוא הולך. תכתבו בתגובות למטה מה זה. בואו נמשיך וננסה לגלות מה המפלצת הזאת. הרגע ראיתי משהו גדול, משהו ענק היה ממש שם. לא תפסתי אותו, אבל כן תפסתי 2 דגים. מה אלה לעזאזל? זה אולי גיאופגוס? וואו, זה כל כך יפה, אני לא זוכר ששמתי את הבחור הזה שם, אבל הוא ממש מגניב. עוד אוסקר קטן, מגניב. מה זה? תפסנו עוד כמה דגים, תראו את זה, מי זה הבחור הזה? למה אנחנו תופסים כל כך הרבה דגים? אין לי מושג מה זה מטורף. אז יש לנו עוד ציקליד אפריקאי קטן. חבר'ה, הסיבה שאנחנו תופסים כל כך הרבה דגים מסתוריים היא כי זו כל המטרה של בריכת המסתורין. כל דג שאנחנו תופסים, אנחנו לא באמת יודעים מהו. אנחנו זורקים לפה, תסתכלו על הבריכה הזאת, חבר'ה, אני מרגיש שכבר עברתי עם הרשת בכל מקום, ועדיין לא תפסתי את הדג הגדול שאלן שמה פה, אני לא יודע מה לעשות. אני חושב שנצטרך להתחיל לרוקן אותה. זו כנראה הדרך היחידה שנצליח להוציא את הכל. אז הבאנו את המשאבה הכי גדולה שמצאתי, והיא מחוברת לצינור הענק הזה. אנחנו הולכים לחבר אותה ולהתחיל לרוקן את כל המים החוצה. הנה זה בא. אני שומע את זה. זה עובד? זה עובד. כן, בסדר, המים מתנקזים. אנחנו נעשה טיימלאפס קצר ונחזור לכאן כשהמפלס של המים יהיה הרבה יותר נמוך. ואנחנו מקווים שנוכל לגלות מה זה הדג המפלצתי הזה, ומי יודע מה עוד נמצא. יכול להיות שיש פה הכל. נתראה אז. ולא הרבה זמן אחרי שהתחלנו לרוקן את הבריכה, ראינו לראשונה את המפלצת. זה שם? זה דג גדול. זה חייב להיות זה, נכון? אולי. זה. טוב, אני עדיין לא יודע מה זה, אבל זה ענק. הנה הוא בא. זה רד טייל? הדבר הזה באורך של איזה 1.5 מטר? זה ענק. זה מפחיד. הלן, איך הכנסת את זה לשם? זה בקושי נכנס לבריכה. אני רואה את זה ממש שם למטה. חבר'ה, אני באמת מרגיש כמו ילד בחג המולד עכשיו. בעצם אני כן, זה ערב חג המולד. אז אנחנו מצמצמים את האפשרויות. אנחנו יודעים שיש פה רטל, אנחנו יודעים שיש פה הצהרה משוישת, וזה משאיר דג מסתורי אחד. אנחנו לא יודעים מה זה. טוב חבר'ה, אני מנסה לחשוב עכשיו על תוכנית פעולה, איך נוציא את הרטל המפלצתי הזה, ונעביר אותו לבריכת הטורפים. ובכנות, אני לא יודע מה לעשות. זה דג ממש גדול, זה ממש לוויתן. אבל יש לי רעיון אחד, ממש כאן. יש לנו את האמבטיה הענקית הזאת לכל הדגים הגדולים האלה. ברור שאין מקום לדג הזה כאן כרגע, כי יש לנו כל כך הרבה כאן, ואנחנו נצטרך את האמבטיה הזאת כדי להעביר את הרד טייל. אז אני חושב שנעביר את כל הדגים המפלצתיים שיש לנו עד עכשיו לבתים החדשים שלהם, ונפנה מקום יפה לשים בו את הדג הזה. והראשונים בתור הם הכנישים, ואנחנו נוסיף אותו לבריכת הציקלידים. הנה הוא נכנס, להתראות חבר, תראו אותו. הוא ממש ליד זה שכבר יש לנו כאן, והוא בערך באותו הגודל. זה מפלצת. טוב, הנה זה, תפסנו את הדג קצר הגוף, דג ממש מגניב, אף פעם לא ראיתי אחד כזה לפני. הנה הוא שוחה. טוב, הנה זה. יש לנו את 2 האוסקרים, אנחנו נוסיף אותם לצבא האוסקרים. טוב, קדימה חבר'ה, לבית החדש שלכם. עכשיו, יש לנו כמה גדולים, יש לנו שפמנונים גדולים כאן, כולל את המפלצת הזו אילוויני, והבחור הזה בהחלט צריך להיכנס לבריכת הטורפים. אלוהים, הוא ייראה כל כך מגניב פה. עזוב, קדימה, עזוב. טוב, הנה הוא שוחה, ויש לנו גם את המפלצת הזו, השפמנון ההיברידי. אנחנו הולכים לשים אותו כאן גם כן. טוב, בחור גדול, קדימה, לבריכת הטורפים עם כל המפלצות. הוא נראה כל כך טוב שם. מה עם הזנב האדום? איך היא? הנה היא שם מאחור. טוב, היא נראית טוב. מפלס המים ממש נמוך, אז אנחנו צריכים למהר. יש לנו עוד כמה דגים שצריך לשים, אבל המים יורדים מהר, חבר'ה, ואנחנו צריכים לתפוס את הזנב האדום כמה שיותר מהר. יש לנו גם את שיפמנון ריפסו הקטן הזה, ואנחנו גם נוסיף אותו לבריכת הטורפים. יש לנו כבר כמה כאלה שם, אז הוא ישתלב שם מצוין. הוא כל כך חמוד. הנה הוא שוחה, שיפמנון ריפסו הקטן, יופי. איפה הכריש פרון הזה? הנה הוא, תפסתי אותו. כן, ואנחנו נמשיך ונוסיף את הבחור הזה לבריכה הקדמית. זה הולך להיות בית מושלם עבורו. לגדול קצת, ואז הוא יצטרף לטורפים. הדגים האלה גדלים לממדים עצומים. אני לא יכול לחכות שהוא יגדל. תראה, הנה הוא שוחה. נתראה חבר. עכשיו הגיע הזמן. יש לנו עוד 3 דגים מפלצתיים בבריכת המסתורין. בואו נעשה את זה, בואו נלך לתפוס אותם.
אני לחוץ, הדג הזה כנראה גדול ממני, ואנחנו נצטרך לתפוס אותו. אז כבר נתתי לה שם. נתת לה שם? ביג לינדה. ביג לינדה? בסדר. אני מתכוון, זה מתאים לה, היא די גדולה. אבל אתה יודע מה? אני חושב שנצטרך לשמור את ביג לינדה לסוף, כי זה הולך להיות משימה. יש פה עוד שתי מפלצות, נכון? אז ננסה לתפוס אותם. אלוהים, הרגע תפסתי אותה? אלוהים, הלן, לא תפסת. זה דג ריאות לבקן. אלוהים. הדברים האלה כל כך יקרים. יש לנו כבר אחד, אבל הצלנו אותו מהבריכה הנטושה, לא קנינו אותו. זה חייב להיות השני ששווה 2,000, נכון? אולי? כן, הדבר הזה כל כך יקר. זה גם אחד גדול, הרבה יותר גדול מהאחר שלי. וואו, זה מטורף. טוב, יש לי מקום מושלם לבחור הזה. וזאת בריכת עצבים מנמטה. שם נמצאים כל שאר דגי הריאות. טוב, כבר יש לנו כאן 4 דגי ריאות, וזה הולך להיות הלבינו הראשון שלנו. הלבינו השני שיש לנו נמצא בחדר הדגים. אז כן, זה מגניב, יש לנו עכשיו צבא קטן של דגי ריאות, הלן, ביג לינדה שם בצד. אנחנו צריכים לנסות לתפוס את העצרה המשוישת הזאת. נו, איפה את? איפה הדג הזה? מה זה? וואו, מה לעזאזל? יש פה ספמנון אפת לימה ענק, זה אחד ממש גדול, וגם פאקו וספמנון קטן. הנה ביג לינדה, אלוהים אדירים. אני לא יכול לחכות לראות אותה לגמרי מחוץ למים, אבל אנחנו עדיין מחפשים את העצרה המשוישת הזאת. אין לי מושג איפה היא. כן, תפסתי אותה, תפסתי את העצרה המשוישת, תראו את המפלצת הזאת שם. טוב, יש לנו עוד דגים שצריך להוציא מהרשת. ואנחנו ניקח את הבחור הזה, ונשים אותו בבריכת הציקלידים, ואת הבאה בתור, ביג לינדה, שפמנון כל כך מגניב. תראו את הספמות הארוכים מאוד האלה, הם פשוט יפים, והנה הוא נכנס לבריכה, תראו איזה מגניב זה. יש לנו כאן עכשיו כמה מפלצות, אבל עכשיו חבר'ה, יש לנו את ביג לינדה, שפמנון הזנב האדום המפלצתי. אנחנו צריכים למצוא דרך להעביר אותה מהבריכה המסתורית לבריכת הטורפים, וזה לא הולך להיות קל. קדימה, מתחילים. לפני שננסה לתפוס אותה, אני רוצה להיכנס לכאן ולנסות להרים אותה כדי להראות לכם כמה היא באמת גדולה. אני אפילו לא יודע אם אני יכול להרים את הדבר הזה. מה קורה חבר'ה? זה מטורף. 3, 2. אוי, לא, היא לא אהבה את זה. טוב, תרגי. תראי ל-BSP Nation כמה את באמת גדולה. תראו את הראש הזה, תראו את הראש שלי לידו. זה השוואה. הנה את. תראו את הדבר הזה, תראו את שפמנון הזנב האדום הזה. אלוהים אדירים, אני מחזיק. תראו את הגודל של שפמנון הזנב האדום הזה. מה קורה פה? אוקיי, בבקשה, אל תתפלאי. אוי, אלוהים. היא דקרה אותי ישר בבטן. ועכשיו הגיע הזמן לנסות להעביר את הדג הענק הזה, וזה לא הולך להיות קל. אלוהים אדירים, היא כבדה, הנה היא. קדימה. היא לא תיכנס לרשת הזאת, אין מצב. קדימה לינדה, אנחנו צריכים להכניס אותך לבריכת הטורפים. תראה את הדבר הזה. אם אני אכניס קודם את הראש שלה, זה יעבוד. הנה, זזים, חייבים להיות מהירים. טוב, אנחנו צריכים לרוץ לשם. תראה את זה, היא לא נכנסת לרשת. אלוהים אדירים. היא כל כך כבדה, אוי לא. לרוץ. תפסיקי! אלוהים אדירים, אלוהים ישמור. היא השתגעה לגמרי. טוב. בואי ילדה, בסדר. אוקיי. היא כל כך חזקה, היא גוררת אותי פה. הנה, תרגי. אני צריך להוציא אותך מהרשת הזאת קודם. אוי, אלוהים. תפסיקי. אוקיי, הנה, את חופשייה. אוקיי. אתה הולך לשחות? זה מרגיש נחמד, בעצם. לינדה הגדולה, ברוכה הבאה לקהילת BFP. זה בפער שפמנון אדום זנב הכי גדול שראיתי אי פעם. הלן, אני לא יודע איך עשית את זה, אבל התעלית על סרטון מסע הקניות האחרון, ובפער גדול, זה מטורף. כלומר, תסתכלו עליה בהשוואה לדגים האחרים. היא כל כך גדולה, שהיא יכולה לאכול כל אחד מהדגים שיש לנו כאן. עד כדי כך היא גדולה. טוב חבר'ה, זהו זה. אלה כל 12 הדגים המפלצתיים. עכשיו אנחנו רק צריכים להחזיר את כל שאר הדגים שתפסנו מהבריכה המסתורית לשם. יש לנו הרבה דגים כאן. וכנראה שיש שם בבריכה פי 3 דגים, פשוט יש יותר מדי מכדי שנוכל לתפוס כל אחד מהם. הנה אנחנו, מחזירים אותם הביתה. נתראה חבר'ה, וואו. ועכשיו חבר'ה, יש לנו את 3 הנחשים. אלוהים, הם ממש בקצה. טוב, הנה הם הולכים. אני חושב, אולי נחשי תירס? אולי? וואו, טוב, הנה הם הולכים. להתראות. ואז יש לנו את הבחור הזה, שהוא פחות ידידותי. קדימה, אלוהים אדירים. טוב, חבר'ה, הנה, כל 3 הנחשים הלכו. יש לנו אחד כתום ענק, אחד כתום קטן, ואז יש לנו את זה שנראה ממש מגעיל. טוב, חבר'ה, זה ללא ספק היה ריקון הבריכה המסתורית הכי מטורף שעשינו אי פעם. הכל בזכות אלן. אם אתם רוצים שאני והלן נעשה חלק שלישי עם מסעות הקניות האלה, תגיבו למטה. אז כן חבר'ה, אני מקווה שנהניתם מהסרטון הזה. אם נהניתם בבקשה תעשו לייק, יירשמו לערוץ למטה, נתראה בסרטון הבא, להתראות!